לא עברתם את הגיבוש. קחו השראה מהאיש היקר הזה, אריאל בן משה, זיכרונו לברכה. אחד הגיבורים שנפלו בשביעי לאוקטובר. אריאל התגייס בכלל לצנחנים, לגדוד 202. כלומר, התגייס לגדודים, אוקיי? לא התגייס ליחידה מובחרת ולא לסיירת מטכ"ל, אממה. מהרגע שהוא התגייס, תגגלו עליו, זה פשוט מדהים. כל דבר שהוא עשה, הוא הצטיין בו. הצטיין והצטיין והצטיין. מי שרוצה באמת להגיע ליחידה מובחרת, צריך לפעול לפי ערך המצוינות. כל דבר שאתה עושה, אתה עושה הכי טוב שאתה יכול. והבחור היקר הזה פשוט מדהים. אתה מסתכל על הסיפור שלו, סיפור החיים, מדהים. ובשביעי לאוקטובר הגיע ליחידה לסיירת מטכ"ל. אגב, לא סיפרתי. הוא הגיע להיות מפלג הלוחמים של סיירת מטכ"ל, שזה אחד התפקידים הכי הכי נחשבים בצבא. למה? כי הוא הוכיח את עצמו וסיירת מטכ"ל שמה עליו עין. הוא הוכיח את עצמו לאורך כל הדרך. ככה אתם צריכים. וגם אם לא התחלתם באיזושהי יחידה עם שם יוקרתי, איפה שאתם לא מתחילים, תתחילו, תשקיעו, ואתם תוכלו להגיע רחוק. תגגלו על האיש היקר הזה בשביל אוקטובר, אסף עוד 9 קצינים, והלכו מיד להילחם, הצילו אנשים, והוא נהרג. סיפור מאוד טרגי לקרוא את זה, אבל חשוב מעבר לסיפור של נפילתו, להכיר את הסיפור של האיש הזה, שהתחיל בצנחנים, בגדודים, והגיע הכי רחוק שאפשר. הוא היה מסומן להגיע להיות רמטכ"ל, קצין באמת משכמו ומעלה. יהי זכרו ברוך, ואתם, מעבר לזה שחשוב שתכירו אותו, קחו השראה. לא התקבלתם לאן שרציתם, זה לא הסיפור. הסיפור זה לקום על הרגליים, וכל דבר שאתם עושים, לעשות הכי טוב שאתם יכולים. ובסוף, לכו תדעו עוד לאן תגיעו. שיהיה בהצלחה, ויהי זכרו ברוך.